אני רוצה לספר לך היום על כל מיני דברים שמתחבאים מאחורי מכונת התפירה. במשך השבוע האחרון אני שחררתי כמה שיעורים קצרים מתוך קורס נפלאות המכונה, והאמת היא שהוובינר הזה באמת הולך בקשר ישיר אליהם, אבל אני רוצה לספר לך היום גם דברים שקשורים למכונת התפירה, כלומר דברים שקשורים לתפעול שלה, וגם אני רוצה לעשות סדר בכל מה שקשור לרגליים, ואני אתן כמה טיפים איך אפשר לבחור מכונת תפירה, שזה באמת משהו שאפשר בכלל לפתח אותו לוובינר אחר ושלם. אז בואי נתחיל. אז מה הולך להיות לנו היום? אנחנו הולכים לדבר על איך המכונה עובדת, אנחנו נדבר על כל מיני רגליים מיוחדות שיש למכונת התפירה ולמה צריך אותם בכלל, ונדבר גם על קורס נפלאות המכונה בסוף. למי שלא מכירה אותי, קוראים לי נחמה שור, אני הקמתי את האקדמיה הראשונה לתפירה אומנותית באינטרנט וקראתי לה סודות מחדר התפירה. האקדמיה בעצם יש בה כל מיני תוכניות ללימוד תפירה אונליין, שאני מתמקדת באמת בעיקר בכל מיני דברים שקשורים לתפירה אומנותית, לתחביבים, לפתח את העניין של תפירה כתחביב. ואם זו פעם ראשונה שלך בוובינר, אז מה שיש לך כאן את יכולה לראות בתחתית הפאנל בצד ימין יש לך מקום שאת יכולה לשאול אותי שאלות, ואני אשמח מאוד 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 לשמוע את השאלות שלכם, ואני אשמח לשמוע גם כמובן שאני לא מדברת לעצמי ושזה מעניין אתכם, אז אתם מוזמנות לכתוב לי כל מה שבא לכם בתיבה של השאלות. מה שאת הולכת לראות בעצם זה את המצגת הזאת, את המסך מחשב שלי. לא תראי אותי, תראי את המסך מחשב שלי, ואנחנו נראה כאן בעצם את כל הדברים שקשורים לרגליים, אנחנו נראה תמונות, ואני מקווה שיהיה לך כיף. אני אשמח מאוד כמובן לדעת אם אתם שומעות אותי, אז אני אשמח לקבל תגובה בתיבה של השאלות. אני רואה מישהי שהרימה יד, גם הרמת יד היא בסדר, ואני רוצה לשאול ככה בגדול, מאוד מעניין אותי לדעת, תרימו ידיים, אני אוריד רגע את היד הזאת. תודה רבה למי שכתבה, תודה רבה נעמה ותודה רבה לילי, ואני אשמח לקבל כמובן עוד תגובות. יש לכם פה בצד אופציה של להרים את היד, ואני רוצה לשאול אתכם עכשיו שאלה. יש לך מכונת תפירה? את יודעת להשתמש בכל הדברים שיש לה? זאת השאלה שלי. אני אשמח לדעת אם יש לך מכונת תפירה. תרימי את היד אם יש לך מכונת תפירה. תרימי ידיים. יופי. אוקיי, אז אני עכשיו מורידה את הידיים. האם את מכירה את כל החלקים של המכונת תפירה? האם את מכירה את כל החלקים של המכונת תפירה ואת יודעת להשתמש בכל הדברים שיש במכונת תפירה? אוקיי, פה כבר קצת פחות, הרבה פחות ידיים הורמו. אז אני מאוד מאוד מקווה שהיום תפיקי תועלת מהוובינר בקשר לנושא של איך להשתמש במכונת תפירה שלך, להכיר את החלקים שלה יותר. וזהו, אז השאלה שלך לילי, איפה הרשימה? זה רק אני רואה את הרשימות, מסיבות מובנות, כי את לא רוצה שהאימייל שלך יהיה חשוף לכולם, ולכן רק אני רואה בעצם מי נמצא כאן בוובינר, ואני רוצה להתחיל. בואו נתחיל באיך המכונה עובדת. אז ככה, יש לנו את החוט העליון ואת החוט התחתון, אוקיי, במכונה. ובאמת, פעם בעבר כשתפרו בידיים, אז באמת תפרו באמת רק בחוט אחד, ולא היה סיבה לתפור בשני חוטים. וכאשר המציאו את מכונת התפירה, רצו לקצר את הדרך, ובאמת מה שעשו, הגיעו למסקנה שבאמת, הקשירה של החוט העליון והחוט התחתון היא זאת שתחסוך את הזמן ותאפשר לתפור יותר מהר. ובאמת אם יצא לך פעם לראות מכונת תפירה תעשייתית שהיא עובדת באמת הרבה יותר מהר בצורה קיצונית ממכונת תפירה ביתית, את תראי שבאמת היא עובדת צ'יק צ'ק. זה ממש צ'יק צ'ק הסיפור הזה של הקשירה של החוטים. מכונת תפירה ביתית בגלל יש לנו גם יותר סוגים של תפרים במכונה. מכונת תפירה תעשייתית היא לרוב
בעלת רק אופציה אחת, זאת אומרת או שהיא זיגזג או שהיא תפר ישר או שהיא עושה דוגמה אחרת, יש לה מטרה אחת. במכונת תפירה הביתית המכונה אמורה לעשות עוד כמה דברים. המחט עצמה אמורה לזוז ימינה ושמאלה, והיא מעבר לתזוזה של למטה למעלה, ולכן התזוזה של המחט היא הרבה יותר איטית, כי יש עוד פונקציות. וגם השליטה של, לוקחים בחשבון שמי שבאמת לוקח מכונה ביתית רוצה, זה אנשים שלא מחפשים את המהירות דווקא, אלא דווקא את כל הפונקציונליות שיש למכונה הביתית לתת. ובאמת כל מה שאני אגיד כאן היום, אני יכולה להגיד בוודאות שזה קשור למכונת תפירה ביתית, לאו דווקא למכונת תפירה תעשייתית, כי מכונות תפירה תעשייתיות הן באמת עובדות שונה, המטרה שלהן היא שונה, ואני לא מתעסקת בכלל עם מכונת תפירה תעשייתית, אם כי אני מאוד מכבדת את מי שעושה את זה, אבל בגלל שאני אוהבת דווקא את הפונקציות המיוחדות שיש למכונת התפירה, אז בשבילי המהירות היא לא הדבר הכי חשוב, אלא יותר באמת לא כמה תחים היא עושה בדקה, אלא באמת מה היא מסוגלת לעשות מעבר לכמה תחים היא מסוגלת לעשות בדקה. אז מה שאת רואה כאן בתמונה שהיא הולכת הלוך חזור ולמטה ולמעלה, המחט בעצם העליונה, כל מה שהיא עושה זה לעלות ולרדת. כמובן אם אנחנו עושים דוגמאות ודברים כאלה זה גם זזה לצדדים, אבל בגדול היא עולה ויורדת, היא נשארת במקום, גם כשהיא זזה לצדדים היא בעצם נשארת באותו מקום, היא לא זזה קדימה ואחורה בכלל. מה שזז קדימה ואחורה זה הבד, ומה שזז כדי לתפוס את החוט זה החלק התחתון. ולכן באמת כאשר אנחנו רואים כל מיני דברים מתחת לבד, כל החוט מסובך מתחת לבד, סימן שהבעיה היא בחוט העליון ולא בחוט התחתון. באמת בגלל העובדה שהחוט התחתון הוא זה שמסתובב, ויכול להיות שהוא תפס את החוט העליון שלא היה תפוס כמו שצריך ולא הושחל כמו שצריך, וזה יצר את התסבוכת למטה. וככה זה גם הפוך אגב, אם את רואה שהחלק העליון הוא זה שמסובך, אז כנראה שהחוט התחתון הוא לא מושחל טוב, אבל זה דבר שקורה הרבה פחות, זה דבר יותר נדיר. בדרך כלל באמת כאשר יש איזו תסבוכת, זה בעיה של החלק התחתון של הסליל התחתון ולא של הסליל העליון. איך המחט בנויה? אנחנו רואים פה בצד ימין, יש לנו פה, רגע אני אקח את העט שלי, יש לנו פה את המחט. המחט של מכונה ביתית היא מחט שיש לה מין שקע כזה פה, אוקיי? יש לה כאן שקע. והחלק הזה שנכנס לתוך זה שנכנס לתוך המכונה, הוא יש לו בחלק האחורי שלו, הוא שטוח. ככה את יכולה לזהות אם את קנית מחט שהיא מתאימה למכונה ביתית או מכונה תעשייתית. מכונה תעשייתית, המחט היא פשוט עגולה למעלה, ומכונה ביתית היא אמורה להיות שטוחה. אלא אם כן יש לך מכונה מדגם מאוד מאוד נדיר, משהו מאוד מאוד ישן, ואז יש סיכוי שזה עגול, אבל כל המכונות החדשות הן הביתיות. כמובן, אני שוב מדגישה, אני מדברת פה רק על מכונה ביתית. אז החלק האחורי של החלק העליון, כן, החלק העליון, בחלק העליון, החלק האחורי הוא שטוח, וגם יש לנו פה את השקע הזה. מה שמשפיע באמת על המחט, יש לנו הרבה סוגים של מחטים. יש את המחט הרגילה, יש מחט לבדים גמישים, יש מחט לאור. כל מחט יש לה בעצם את הייחודיות שלה, וזה מתבטא באמת בנקודה, אוקיי? בנקודה התחתונה של המחט, פה. זה המקום שבו זה משנה אם זה מתאים לבד עדין, דק, או שזה מתאים לבד אור, או שזה מתאים לג'ינס, או שזה מתאים לטריקו. מה שבאמת משנה זה הנקודה הזאת פה למטה, אם זה חד או אם זה עגול יותר. בבדים שאנחנו באמת מדברים עליהם, בדי טריקו, אנחנו רוצים שזה יהיה עגול, ובאמת מחט זהב, מה שנקרא, שהיא בעצם מחט שהיא זהובה פה למעלה, והמטרה שלה באמת זה שהחוד שלה יהיה עגול יותר, וככה היא תוכל להחליק בתוך הבד ולתפוס את החוט מלמטה ולא לדלג על תפרים. יש באמת בקורס נפלאות המכונה
מאמר שלם על כל הקטע של מחטים, איך להתאים את זה לבדים. ואני רוצה להמשיך הלאה, כי מחטים זה גם כן נושא שאפשר עוד להמשיך לדון עליו עוד הרבה, אבל בגדול זה המחט, אנחנו רוצים להתאים אותה למכונה. מחט סטנדרטית היא 80, זה מחט סטנדרטית, יש כאלה שהשתמשו ב-90, יש כאלה ב-75, אבל בעיקרון מחט סטנדרטית היא 80, והיא מתאימה לרוב סוגי הבדים, וכמובן אנחנו רוצים להתאים את החוד של המחט לבד עצמו. אם אנחנו מדברים על בדים דקים, אנחנו רוצים מחט יותר דקה, אם אנחנו מדברים על בדים עבים, אנחנו רוצים מחט עבה, ככה זה עובד. אוקיי. איך אנחנו בוחרים מכונה? אוקיי. רק ראיתי שלענת יש לך מכונה תעשייתית. תראי, מה שאני מדברת כאן, ובאמת, אך ורק על מכונה ביתית, את יכולה להקשיב, יכול להיות שיהיו פה דברים שיתאימו לך למכונה תעשייתית, למכונה שלך. אז איך בוחרים מכונה? קודם כל אני מדברת כמובן שוב על מכונה ביתית, מכונות תעשייתיות, אני מנסה למצוא מישהי שמבינה בזה יותר ממני ולהביא אותה לכאן, כי באמת במכונות תעשייתיות יש לי הרבה פחות ניסיון. בכל מקרה, אז איך בוחרים מכונה? קודם כל את צריכה להחליט מה התקציב שלך, תקציב ריאלי למכונה מתחיל מ-1,500 שקל, פחות מזה זה יד שנייה, אישית אני לא ממליצה, אני תכף אתייחס לזה. בכל מקרה, התקציב הוא מאוד מאוד חשוב, בתור מלווה בפעמונים מאוד מאוד חשוב להישאר בתקציב, אז אם החלטת על תקציב מסוים, תצמדי אליו, זה בסדר, כל תקציב שהחלטת עליו הוא כנראה התקציב שלך, והעיקר שיש לך איזשהו תקציב למכונה. מה שכן, אני מאוד ממליצה כן לעשות ככה איזה סקר, לראות לפני כן מה את כן רוצה, מה הדברים שחשובים לך במכונה, כדי שתדעי כשאת מגיעה לחנות, שאת לא טעית בתקציב, זאת אומרת שלא הבאת תקציב שהוא לא ריאלי לדרישות שלך. וכאן באמת נכנס העניין של מה יהיה השימוש של המכונה. אם את מתכוונת באמת להשתמש במכונה לצרכים פרטיים, אם את מתחילה, זאת אומרת, אם את מתחילה, תמיד אפשר למכור את המכונה ולקנות אחת חדשה. לכן אני אומרת שזה מאוד מאוד משנה, כי לפעמים מאוד מתלהבים ממשהו ולא תמיד באמת מתמידים איתו. לכן אני באמת בעד שאם זה באמת פעם ראשונה שאת קונה מכונת תפירה ואת לא באמת יודעת עד כמה את אוהבי את זה וכמה תרצי את זה, תקני מכונה שיהיה לך נוח איתה, אבל היא לא צריכה להיות מכונה מאוד מאוד יקרה, כי אולי את לא תאהבי את זה, אולי לא תמשיך עם זה. ואני מכירה לפחות 2 נשים כאלו שהלכו למדו קורס תפירה ובסופו של דבר הם לא המשיכו לתפור אחר כך. לכן אני באמת ממליצה באופן גורף, אם את ממש מתחילה, לא לקנות מכונה יקרה. אם את באמת ככה, מכונה שנייה תמיד יכולה להיות מכונה יותר שאת מתפתחת איתה והכל, אבל בתור מכונה ראשונה באמת לא מומלץ, ממש לא מומלץ לקנות משהו יקר. ובאמת פה נכנס העניין של חדש או משומש. אז ככה, אם את מוצאת משהו משומש, באמת מציעה שאף אחד, שלא נגעו במכונה יחסית חדשה, סבבה. אבל מה שקורה הרבה פעמים במכונות משומשות זה שאת לא יודעת מה עבר על המכונה. לכן אם את קונה את זה ממישהו פרטי, אז אני מאוד ממליצה לא לקנות את זה, כי מכונות משומשות ביד 2, את ממש לא יכולה לדעת מה קרה להם, ואני ראיתי כמה מכונות כאלה, לי אישית יש מכונה אחת פה בבית, האמת היא שאני מדגימה עליה, זה המכונה שאני מדגימה עליה את ההשחלה בקורס נפלאות המכונה, פשוט מישהו זרק לי את זה, אחרי שהוא קנה את זה ביד 2, זרקו את זה אליי, כי אמרו, טוב, אין לנו מה לעשות איתה, המכונה לא מסכימה לתפור כמו שצריך והכל, אז אני באמת הדגמתי עליה דברים בקורס נפלאות המכונה הראשון, אבל המכונה עצמה באמת לא עובדת כמו שצריך, וזה דוגמה באמת למכונה שפשוט קנו אותה ביד שנייה, 500 שקל שלחו לפח. אז באמת לא מומלץ בעיניי לקנות ביד 2 סתם ככה מכונה. אם כאילו לקנות משומש, אז אפשר לקנות מכונה משומשת בחנות. אפשר לקנות מכונה משורה, יש פה מיליון שאלות, רק רגע. אז
אפשר לקנות מכונה משומשת מחנות שאת יודעת שטיפלו במכונה ושחידשו אותה ושטיפלו בכל הבעיות שיכולות להיות לה. אז במקרה כזה כן אפשר לקנות מכונה משומשת, לרוב היא לא תעלה גם 200 שקל, היא תעלה קצת יותר, אבל במקרה כזה כן אפשר להשתמש במכונה משומשת. מה שבאמת כדאי לדעת על מכונות משומשות עוד דבר, אם זה מכונה ישנה, יש איזשהו עניין, תראו, אני בקטע הזה של מכונות תפירה, בגלל שאני אוהבת מכונות תפירה משוכללות, בניגוד להרבה מורות לתפירה, שמה שהן צריכות במכונת תפירה זה בעיקר את התפר הישר, ואני אוהבת את כל הקשקושים במכונה. וזה באמת כל הוובינר היום, הוא בעיקר על כל הדברים, התוספות, כל הדברים הכיפיים מהמכונת תפירה. אני אוהבת שמכונת תפירה תופרת לי כמו שצריך, לא שכל רגע נתקע לי דברים. תראו, היו אצלי בסדנאות נשים, כשעשיתי סדנאות שבאתי ועשינו קבוצה ככה של נשים שתפרנו ביחד, היו אצלי נשים שהמכונת תפירה שלהם כל רגע נתקעה. החוטים נתקעו מלמטה, החוטים נתקעו מלמעלה, חצי מהסדנה היא רק הייתה עסוקה בלטפל במכונה שלה. וזה היה מכונות בדרך כלל לרוב מכונות ישנות. במכונות החדשות זה קורה הרבה פחות, כי הן פשוט חדשות. נכון, הן עשויות מפלסטיק, אבל בסופו של דבר, כמו כל דבר היום, אז מה, בעיניי זה לא משנה, זאת אומרת, זה שמכונת תפירה פעם הייתה יכולה להחזיק מעמד 25 שנה, והיום היום מכונה לא תחזיק אולי 25 שנה, אלא רק 15 שנים, עדיין אני חושבת שעדיף לקנות מכונה חדשה, שאת יודעת, שאת מכירה אותה, שאת יודעת שיש לה אחריות, שהכל יכול להיות לבסדר. עכשיו אני רוצה שנייה לגשת לשאלות, כי אני רואה פה מיליון שאלות, חכו שנייה. אוקיי, זה בקשר למחטים, עם 75 זה מספר קטן יותר, זה לבדים דקים, כן. יש נראה לי גם 70. זה לבדים דקים, זה המחט המומלצת. ביתית ישנה, אוקיי. מה הכוונה שהמכונה לא עבדה כמו שצריך? המכונה פשוט לא הצליחה לתפוס את החוט העליון והחוט התחתון ביחד, והיה סמטוחה שלמה, ואני אפילו לא ניסיתי יותר מדי, בגלל שיש לי את המכונה שלי, אני נורא שמחתי לקבל אותה, כדי להדגים עליה את ההשחלה, אבל באמת לא, היא ממש, היא לא עשתה טוב למי שתפרה איתה, וזה רק יש אותה. עכשיו, הייתה פה שאלה אם יש לך מכונה אנטיקה, אפשר פשוט להתחיל איתה? כן. אם יש לך מכונה שאת יכולה להתחיל איתה ולראות איך את זורמת עם התפירה, עדיף להתחיל איתה ולא להתחיל עכשיו בקניית מכונה חדשה. כשתדעי מה את באמת רוצה, אז גם את תדעי כבר להתאים לעצמך את התקציב, את תדעי שאת הולכת לתקציב מסוים מלכתחילה, וגם את תדעי מה את רוצה מהמכונה. אז אם יש איזושהי מכונה באזור, וזה ממש ההתחלה, אז כדאי מאוד ומומלץ מאוד כן להתחיל עם מכונה שיש באזור, רק תשימי לב שהיא תופרת, שלא יהיה לך מצב כזה שאת כל כך תתרכזי על המכונה, שבסוף את תעזבי את זה רק בגלל שהמכונה לא תפרה לך. זה מאוד מאוד חשוב. כשאני הלכתי לקנות את המכונת תפירה שלי, זה היה אחרי שכבר תפרתי שנים על המכונת תפירה של אמא שלי, והחלטתי שהגיע הזמן שתהיה לי מכונת תפירה שלי, ואני אחזיר לאמא שלי את המכונת תפירה שלה. והייתי מאוד מפונקת, כי המכונת תפירה של אמא שלי, חבל על הזמן, היא מכונת תפירה ממוחשבת משנת 1985. כך שזה, בוא נגיד, זה בין המכונות הראשונות הממוחשבות, היה לה את כל הפטנטים וכל הדברים, היה לה 1,000,000 רגליים, 1,000,000 תפרים, 1,000,000 תחים, 1,000,000 מה שאתם רוצות. אז אני הייתי מפונקת, ובאמת כשהלכתי לבנות מכונת תפירה הייתי צריכה משהו טוב, כדי לא להתפנק. אוקיי, אריאלה, אני רואה שאת תופרת ותיקה, ואת עומדת לפני רכישת מכונת תפירה חדשה, אז מה השאלה? חסר לך תפר סטרץ' וכמה לולאות יש לך בנפרד אוברלוק. אוקיי, אז מכונת תפירה, רוב המכונות תפירה החדשות שקיימות היום, יש להם תפר סטרץ', זה לא באמת תפר סטרץ', זה בעצם סוג של זיגזג שהוא יחסית צר מאוד. רוב המכונות יש להם את התח הזה, וגם זה תלוי באיזה מחט את משתמשת. אז בוא נגיד ככה,
וגם לולאות, אז גם לולאות זה מסוג הדברים שברוב המכונות החדשות בדרך כלל מכניסים את זה. שוב, זה עניין של מה את רואה כשאת הולכת לקנות, צריכה לבדוק את הדברים האלה, אם זה מה שחשוב לך. אם את תופרת ותיקה, אז בוודאי יש לך רשימה כבר שאת יודעת של דברים שאת רוצה. אני רוצה לעזוב את הנקודה של איך בוחרים מכונה, יש לי וובינר שלם באתר, שאתם יכולות פשוט לשבת ולהקשיב על כל הדברים האלה, כי אני רוצה להתקדם הלאה לכיוון הרגליים. נקודה קטנה אם לקנות בארץ או בחוץ לארץ, אז ככה, בחו"ל זה יותר זול, בארץ יש אחריות, ופה זה באמת עניין של... אם יש לך מישהו שיביא לך את זה מחוץ לארץ, אז לטעמי כדאי לקנות בחוץ לארץ, כי אז יש לך אפשרות לקנות מכונה שאולי לא הייתי יכולה לקנות אותה פה בארץ, בגלל התקציב. מצד שני, אם אין לך מישהו שיביא לך את זה, זה מתחיל להיות הרבה יותר מסובך, ואז אפשר לקנות את זה פשוט בארץ, ואז יש אחריות, בדרך כלל זה כמה שנים, ושווה מאוד לעשות את זה. אוקיי, אז בואו נעבור הלאה לכיוון הרגליים. מה יש לנו במכונה? אז במכונה יש כל מיני סוגים של רגליים. רוב המכונות היום מגיעות עם 4 רגליים, מינימום 4 רגליים, שזה רגל רגילה, רגל כפתור. רגע שנייה, תזכר, נראה לי רגל לולאה ורגל זיגזג. יש שינויים בין מכונה למכונה, כל מכונה יש לה את הרגליים שלה. בוא נגיד ככה, הנורמלי זה בין 4 ל-5 רגליים. המכונה הספציפית שלי, בגלל שהיא הייתה מאוד מאוד משוכללת ויקרה והכל, אז הגיעו את ה-11 רגליים. אז אתם יכולות להבין שכאילו זה עניין של תקציב. ככל שהתקציב עולה, אז גם את מקבלת יותר רגליים במכונה. יש סוגים שונים של תפרים, של תחים. בעיניי זה החלק הכי פחות חשוב במכונה, העיקר שהיא עושה זיגזג ותפר ישר. חזרה אחורה, זה כמובן אופציה שקיימת בכל מכונה, גם המכונות הכי עתיקות, כולל אלה שעובדות עם הרגל, פשוט אם אנחנו מדברים על המכונות העתיקות שעובדות עם הרגל, אז פשוט מזיזים את הרגל בצורה אחרת, ואז זה חוזר אחורנית. לכן חזרה אחורה זה דבר שקיים בכל מכונה. רקמות זה שייך לעניין התחים, יש תחים שהם מיועדים לשימושים שונים וספציפיים, ויש תחים שהם מיועדים באמת, שהם מיוחדים ומעניינים, שזה סוג של רקמה, שמעבר לקטע הדקורטיבי אין להם שום עניין. על זה גם עשיתי וובינר מאוד שלם, ויש את זה גם במועדון, מועדון הוובינרים, וגם יש את זה בקורס נפלאות המכונה, זה אחד מהבונוסים. השחלה אוטומטית. השחלה אוטומטית אין את זה בכל מכונה. הכוונה היא שיש לנו איזה מין מנוף כזה שאנחנו יכולים להשחיל איתו את החוט לתוך המחט. זה לא דבר שקיים בכל מכונה. אפשר לקנות מין מוט כזה שעושה את אותו דבר אם אין לך את זה במכונה. זה פטנט מאוד נוח. אני יכולה להגיד שאישית כמעט לא יוצא לי להשחיל בלי ההשחלה האוטומטית, זה בעצם יוצא לי רק כאשר אני משתמשת במחט כפולה, ששם אין את האופציה של השחלה אוטומטית. זה דבר נורא נחמד, בייחוד כי אז לא צריך להוציא את העיניים כדי להשחיל את זה. אפשר להגיד אבל גם שזה מסוג הדברים שנכנס כבר כסטנדרט לרוב המכונות היום. כפתור לתפירה אוטומטית זה משהו שיש אצלי במכונה. אני ראיתי את זה בעוד, המכונה שלי היא מכונת אינומה, מכונה יפנית של אינומה. ראיתי את זה גם בבראדר. אני לא בטוחה, יכול להיות שיש את זה כבר בעוד חברות, כי אני קניתי את המכונה שלי לפני 7.5 שנים, אז אני משערת לעצמי שמאז העניין הזה של הכפתור לתפירה אוטומטית התפתח. כפתור לתפירה אוטומטית הכוונה היא שאני לא משתמשת בכלל בדוושה ברגל, וזה משהו שהוא מאוד מאוד כיף. אני לא משתמשת בדוושה בכלל היום, רק בכפתור הזה. זה דבר שברגע שמתרגלים אליו אי אפשר להתרגל למשהו אחר. זה נורא מצחיק, כי כשרציתי לקנות מכונת תפירה לבת שלי, מכונת תפירה אמיתית, רק בגודל קטן יותר, ואז הבת שלי אמרה, אבל אמא, אין איזה כפתור, אני לא מוכנה לתפור עם זה. אז כאילו, זה היה קטע נורא מצחיק, כי היא חשבה שככה זה הנורמלי. זהו. אז עכשיו לשדרג מכונה קיימת, אנחנו יכולים לשדרג בעזרת רגליים נוספות, אנחנו יכולים להוסיף דברים. אוקיי, אז זה ההשחלה האוטומטית.
ככה היא נראית, זה בעצם מין מוט כזה, וכאן יש בעצם צ'ופצ'יק קטנצ'יק, ממש פצפון, כאן בנקודה הזאת יש צ'ופצ'יק קטנצ'יק, שהוא בעצם נכנס לתוך המחט, לתוך הקוף, וסוחב את החוט, וככה זה בעצם מכניס את החוט לתוך המחט. פטנט מגניב לגמרי, אם המכונה שאת רוצה אין לה את זה, וזה לא בתקציב שלך, כי זה רק במכונה יותר יקרה, אז תוותרי על זה, אבל זה אופציה ממש כיפית, ואני כן ממליצה להשתמש בזה. לוח בקרה, אוקיי, אז לי יש לוח בקרה שהוא דיגיטלי, ככה נראה לוח בקרה שלי, ככה אני רואה בעצם, יש לי פה מקום שאני רואה אם זה מחט אחת או מחט כפולה, יש לו אופציה שזה נראה גם מחט כפולה, ואז אם אני עושה תח שזה לא מתאים למחט כפולה, הוא ישר מאותת לי שזה בלתי אפשרי ואסור. כתוב לי כאן איזה מתח חוט אני צריכה, איזה תח אני נמצאת, איזה רגל אני צריכה להשתמש, וזה בעצם הדבר שיש אותו בכל מכונה, ממש בכל מכונה אמור להיות את זה. זה בעצם בקרה על, רגע שנייה, כן, זה על מיקום המחט, ה3.5 זה על מיקום המחט, וה2.8 זה על גודל התח, אוקיי? מה המרחק של התח. אני משתמשת בדרך כלל כשאני תופרת ב2.2, בוא נגיד ככה, בין 2 ל-3 זה הנורמלי, כשאנחנו רוצים לעשות תח שהוא גדול בשביל קיבוץ אנחנו משתמשים ב5, כשאנחנו רוצים תח ממש ממש צפוף אז אנחנו רוצים 1, כשאנחנו נדבר אחר כך על כפתור אז באמת שם אנחנו נשתמש ברוחב של 1, כשאני מדברת על זיגזג אז קצת משתנה לי פה הלוח בקרה, כי אני יכולה בעצם פה במקום מיקום המחט, אם אני רוצה, פה המחט נמצאת כרגע באמצע, כן, אם אני רוצה שהמחט שלי תזוז שמאלה או ימינה, אז רואים את זה פה. כשאני מדברת על תח שהוא של זיגזג, אז אני רואה פה את הגודל של הזיגזג, אם הרוחב שלו הוא גדול או קטן, שגם פה זה נע בין 0 ל-5 או 7, יש מכונות שיש להם 7, במכונה שלי יש 7, שזה בעצם 7 מילימטר, מה הרוחב של התח, ובצד השני באמת זה מה יהיה המרחק בין תח לתח, כך שמה הצפיפות של הזיגזג, אוקיי? מה הגודל של הזיגזג, מה הגודל של הזיגזג ומה הצפיפות שלו. אוקיי, אז יש את הרגליים הבסיסיות ואת הרגליים שאפשר להוסיף. בואו נדבר שנייה על רגל, זאת רגל בעצם של זיגזג. מה מיוחד בה בעצם? היא שקופה, אני יכולה לראות בעצם את כל מה שקורה מתחת. יש רגליים של זיגזג שהן לא שקופות, הן פשוט יותר פתוחות, ובצד התחתון, אם תהפכי את הצד התחתון, את תראי פה, בחלק הזה, פה רואים את זה דרך רגל, פה החלק הזה הוא פשוט שקוע לתוך הרגל, ובעצם כאשר אנחנו תופרים איזשהו תח מיוחד, שהוא צפוף יותר, אז פשוט יש מקום לחוט לעבור והוא לא נתקע כאן. בעצם הבעיה היא זה שזה יכול להתקע כאן, ואז ליצור מין בלגן של חוטים בהתחלה. ברגע שיש לנו את השקע הזה פה, בחלק הזה, אז הזיגזג פשוט עובר יותר בקלות. זאת הסיבה, זה החלק המיוחד של הזיגזג. יש את זה גם ברגליים, אני ראיתי רגליים שמיועדות לזיגזג, שיש להם את השקע האחורי הזה. החלק הזה בעצם הוא פתוח לגמרי, בלי הצ'ופצ'יק הזה, אין להם כאילו בכלל את החלק הזה. החלק הזה פתוח לחלוטין, וכאן יש את ומאחורנית באמת יש את השקע, והם גם רגלי זיגזג, הם גם רגליים לזיגזג. ובאמת ככה הרגל של הזיגזג נראית. רגל רגילה אצלי לפחות היא בעצם עשויה ממתכת, היא נראית כמעט אותו דבר, רק שאין לה את השקע הזה פה מאחורנית. והסיבה שהיא טובה באמת כשאני רוצה, למה בעצם לא להשתמש תמיד ברגל של הזיגזג, אם זה יכולה להיות השאלה, התשובה היא פשוט מאוד, כשאני רוצה לתפוס טוב את הבד, אז אני רוצה שהרגל הרגילה שלי לא תהיה עם שקעים מיוחדים, ולכן אני משתמשת בעיקר ברגל הרגילה, למרות שהרגל הזיגזג היא באמת נוחה בקטע שרואים מה קורה מתחת, אני מעדיפה את הרגל הרגילה שהיא עשויה דווקא ממשהו, מחומר אטום, ממתכת, יותר כבדה, היא יותר תופסת את הבד כמו שצריך. זאת רגל רוחסן, זאת הרגל רוחסן שלי. הרגל הרוחסן הסטנדרטית נראית טיפ-טיפונת שונה, יש לה בעצם מין מוט יותר
פשוט מוט ישר כזה, ואפשרות לכוון אותה בין צד לצד. פה האפשרות כיוון היא פשוט להחליף בין הצדדים במכונה, אוקיי? אם אנחנו רוצים להשתמש בצד הזה או בצד הזה. אז זאת רגל רוכסן. רגל רוכסן משמשת לנו לעוד הרבה דברים, אנחנו יכולים להשתמש ברגל רוכסן בכל מצב שאנחנו רוצים להשתמש במשהו שהוא צר, וחבלים שאנחנו רוצים לתפור, אם אנחנו רוצים לתפור סרט פספול, שזה בעצם סרט שעשוי עם חבל בפנים, אז אם אנחנו רוצים לתפור סרט פספול, באמת הרגל רוכסן הזאת מאוד עוזרת לנו. אם אנחנו רוצים לתפור אזור שהוא מאוד עבה, ואנחנו רוצים לתפור את זה כמו שצריך, רגל רוכסן מאוד עוזרת לנו. כמובן שכמעט כל הדברים שנדברת עליהם לא נתקלים בהם בתפירה קלאסית, כי בעצם בתפירה קלאסית תופרים בגדים, ומקום שיש בו עובי מאוד מאוד רציני, זה בדרך כלל בתיקים זה יכול להיות, בכל מיני דברים שיש עומס של בדים, זה דברים שבאמת הם יותר בקטע של האומנות של התפירה. רגל לתפירת כפתור, גם זאת רגל שהיא בדרך כלל מגיעה עם מכונת תפירה. היא נראית ככה, בעצם היא חתיכה פתוחה, בדרך כלל יהיה לה חתיכת פלסטיק כחולה מקדימה. מה שאתם רואות כאן, יש בעצם את הרגל הזאת, זאת הרגל של המכונה שלי, וזאת הרגל של המכונה הישנה הזאת שקיבלתי שלא עובדת. ופה יש בעצם את הצורה של איך נראה התח של הכפתור, שזה בעצם נראה כמו כפתור, אוקיי? עכשיו, אם אין לך את התח הזה, אם נניח יש לך מכונה, זאת המכונה לדוגמה, המכונה של הרגל הזאת, כן? זו מכונה שכל מה שיש לה זה זיגזג ותפר ישר, כלום, זהו, נדה, אין כפתור. אז מה עושים במקרה כזה? בעצם במקרה כזה מכוונים את ההתקדמות של המחט באפס, ואת הגודל של הזיגזג אנחנו מכוונים לפי הגודל של הכפתור. ובעצם בצורה הזאת אנחנו משתמשים ברגל הזאת, גם כשאין לנו את התח מתאים במכונה, כך שבעצם אם יש לך מכונה ענתיקה ויש לך זיגזג במכונה, את יכולה לנסות להתאים לה רגל כפתור. זאת אומרת, אפשר להתאים את הרגל כפתור, ותבדקי, יכול להיות שאפילו יש לך את הרגל הזאת. וזאת רגל לתפירת לולאה, יש כמה סוגים של רגליים לתפירת לולאה, זאת הרגל שקיבלתי במכונה שלי, זאת רגל לתפירת לולאה אוטומטית. כאן יש בעצם את כל הסוגים של הלולאות שאפשר לעשות עם הרגל הזאת, עם הרגל האוטומטית, בעצם היא תופרת את הלולאה לפי הגודל של הכפתור. עכשיו, מה רציתי להגיד לגבי הרגל הזאת? את הרגל הזאת צריך ללמוד להשתמש בה, זאת רגל שצריך לתרגל אותה הרבה, כי זה נראה נורא אופטימי לתפור את הלולאת כפתור לפי הגודל של הכפתור ולא צריך לחשוב יותר מדי, אבל מה שקורה הרבה פעמים בפועל זה שזה יכול להתחרבש נורא מהר, ולכן כן כדאי מאוד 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 לתרגל את זה לא על הדבר עצמו, אלא לפני כן על משהו בגובה ובעובי זהה, כדי שלא יתחרבש מה שעשית, ואז תתחיל לזרוק לפח את מה שעשית. אני מלמדת את זה אגב בקורס, איך להשתמש בזה ממש צעד צעד. ובאמת במכונה שלי יש את התחים האלה מוכנים, אבל שוב, אם אין לך את התחים האלה, ואין לך את הרגל הזאת, את עדיין יכולה לעשות לולאת כפתור, כל עוד יש לך במכונה זיגזג, ואני מדגימה את זה אגב בקורס, אני מדגימה איך אפשר לעשות לולאת כפתור, בדיוק בגודל שאת רוצה, בלי רגל, בלי רגל ובלי שום דבר. פשוט בצורה מכנית ידנית, ועם המכונה כמובן, אז אני מדגימה את זה שמה. רגל לתפירת דמוי אוברלוק. אוקיי, קודם כל הייתה פה מישהי שאמרה שיש לה מכונה של אוברלוק. אבל מה קורה אם את לא יכולה לקנות לעצמך גם מכונת תפירה וגם מכונת אוברלוק? במקרה כזה יש רגל שעושה דמוי אוברלוק, זה לא יהיה אוברלוק, זה תופר את זה הרבה יותר לאט מאוברלוק, אוברלוק זה צ'יק צ'ק, והדמוי אוברלוק זה די מעצבן, זה לוקח לזה שעות, אבל זה נורא נחמד, כי זה נראה בסוף כאילו זה אוברלוק, ויש מקרים שזה באמת עוזר. אז כאן יש בעצם שתי רגליים שמתאימות לאוברלוק, את יכולה לראות שברגל הזאת יש פה שני פסים, אחת מתחת למברשת הזאת, וכאן יש 3 פסים, אוקיי? זה פשוט
אומר שכאן יהיה לנו אוברלוק שהמחט תיכנס כאן, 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 כאן וכולי. היא פשוט תלך הלוך חזור בין שלושת החלקים האלה של המתכת. בוא נגיד שזה מקביל לאוברלוק של 5 חוטים. וכאן יש אוברלוק שהוא בעצם רק ל3 חוטים. אוקיי? ככה זה בעצם ההבדל בין שתי הרגליים האלה. בפועל אני יכולה להגיד לך שהרבה פעמים אני משתמשת ברגל הזאת. אני משתמשת בה בשביל לעשות זיגזג רגיל. פשוט ככה המכונה תופסת את זה יותר טוב, את הזיגזג, אז בגלל שיש לה את החלקי מתכת האלה, הזיגזג פשוט נתפס יותר טוב, לכן אני אוהבת את הרגל הזאת להשתמש בה לא רק בשביל הדמוי אוברלוק, אלא גם בשביל הזיגזג. כאן את יכולה לראות באמת את התחים המתאימים לרגליים האלה, שני אלה הם תחים שמתאימים לרגל הזאת, והתח הזה מתאים לרגל הזאת. שוב, אלה נגיד רגליים שאני מדגימה אותם בקורס, אבל הם ממש לא הרגליים הראשונות שהייתי מוסיפה למכונת תפירה. זה רגליים נחמדות, אבל בוא נגיד ככה שאם חייתי איתם עד היום בלעדיהם, אפשר לחיות בלעדיהם. את יכולה לראות מאחורנית שהן שחוקות, כי אני כן משתמשת בהם, אבל באמת זה לא הרגל הראשונה שהייתי מוסיפה למכונה. יש רגליים אחרות יותר מגניבות שהייתי מוסיפה למכונה הרבה לפני הרגליים האלה. לדוגמת הרגל הזאת, זאת רגל הרבה יותר חשובה בעיניי, יש לה הרבה שימושים, יש 3 שיעורים על הרגל הזאת בקורס נפלאות המכונה, כי מה שאפשר לעשות עם הרגל הזאת זה פשוט מגניב. קודם כל יש את השימוש המקורי שלה, שזה רגל לתפר נסתר, אני רק אסמן פה, זאת הרגל שיש לי מהמכונה שלי, מה שיש לה כאן, את רואה, יש לה פה את החלק הזה, הפס הזה הוא פס שבעצם מעכב את הבד מלעבור לצד הזה. ומה שזה אומר, זה אומר שהמחט יכולה להיכנס רק בנקודה הזאת, והבד יעבור כאן. יש לזה כמה דברים. קודם כל זה אומר שאפשר לעשות לזה את התפר הנסתר. פה יש את התפר הנסתר, אז זה אומר שאנחנו בעצם, הבד עובר כאן, ויש עוד חלק שלם שעובר כאן, בצד הזה. ובעצם המכונה תופסת נקודות בתפר של המכפלת, ובסופו של דבר לא רואים את המכפלת מהצד השני. כשהופכים את זה, הבד מקופל יפה, מגוהץ יפה, ולא רואים את התפר. זה המטרה המקורית של הרגל הזאת, וגם ברגל הזאת אותו דבר הסיפור הזה. הרגל הזאת היא גם רגל מתכווננת, אז זה בכלל מגניב, כי אז אפשר להחליט מה המרחק. דבר נוסף שאפשר לעשות עם הרגל הזאת בזכות הקו הזה, זה בעצם ליצור כפלים קטנים דקים בבד, וזה בעצם יוצר איזושהי דוגמה דקורטיבית, וזה נורא נחמד. זה משהו שקיים ברגל הזאת, שאפשר לעשות איתה, וזה לא היה השימוש המקורי שלה. ודבר שלישי זה טופ סטיץ' שאנחנו רוצים לעשות אותו ממש צמוד לקצה. מחר בבוקר אני משחררת באמת סרט נוסף, ואת תוכלי לראות בדיוק איך עושים את זה עם הרגל הזאת, כי באמת שמה הדגמתי את זה. הדגמתי את זה במסגרת הפרויקט של החודש, של סיום החודש השני, והדגמתי איך משתמשים באמת, איך עושים טופ סטיץ'. אבל אני אעבור חזרה הלאה. רגל לתפירה חופשית, זאת גם רגל שאני מדגימה בקורס. רגל לתפירה חופשית בעצם זאת רגל שכל מטרתה היא לתפוס את הבד בזמן שהמחט נמצאת בתוך הבד. היא בעצם עולה ויורדת ביחד עם המחט, וככה מאפשרת לנו לתפור מה שבא לנו, בלי לחשוב בכלל. אנחנו יכולים להזיז את הבד לאן שאנחנו רוצים, לעשות תפר ארוך, לעשות תפר קטן, לעשות קשקושים, לעשות דוגמאות מעניינות. את כל הדברים האלה אפשר לעשות בזכות זה שבעצם הרגל לא תופסת את הבד בזמן שהמחט למעלה, ואנחנו יכולים בעצם להזיז את הבד כאוות נפשנו. וזאת רגל הולכת, היא התאומה של הרגל לתפירה חופשית. שתיהן הם רגליים שמשתמשים בהם המון כשעושים עבודות טלאים. ברגל לתפירה חופשית באמת עושים את הטיפורים, וברגל ההולכת, שזאת הרגל הזאת, הרגל הזאת היא תופסת הרבה
בדים, היא תופסת בעצם את הבד מלמעלה, יש לה שיניים עליונות ושיניים תחתונות, אוקיי? יש לה פה שיניים עליונות, בעזרת המוט הזה, את המוט הזה שמים מעל המחט, ואז הוא יודע מתי להוריד ולהרים את השיניים, בגלל זה אמרתי שהן גם תאומות, גם מהבחינה הזאת הן תאומות, כי גם פה וגם שם, גם ברגל התפירה החופשית וגם ברגל ההולכת, יש לנו בעצם את הקטע של השליטה ביחד עם המחט. בעצם מה שקורה זה שיש לנו לפעמים בדים שהם נורא קשניים ולא מוכנים לעבור לנו במכונה ביחד עם הבד התחתון. זה קורה הרבה פעמים כשיש לנו בד עליון נגיד דק ובד תחתון עבה, או כשזה קורה כשיש לנו 3 או 4 שכבות של בדים ושל כל מיני חומרי מילוי, ואז הם לא מוכנים לעבור ביחד. כל הדברים האלה נפתרים ברגע שיש לנו בעצם עוד שיניים מהחלק העליון של הרגל, ובשביל זה יש לנו את הרגל ההולכת, זה אגב גם, אני מדגימה את זה גם כן בקורס, את הרגל הזאת. זאת רגל לדוגמה שאני כן, גם זאת וגם הרגל הקודמת, הן רגליים מאוד מאוד כיפיות לעבודה. זאת רגל יחסית מאוד יקרה, הרגל ההולכת, היא עולה 150 שקל בערך. אם קיבלת אותה עם המכונה כמו שאני קיבלתי אז זכית, אבל זאת לא רגל שבדרך כלל מקבלים ממכונה, זה רגל ששווה להשלים עם התופרת דברים שיש בהם הרבה שכבות. זאת רגל 1/4 אינץ' וזאת הרגל שאני הכי אוהבת. נכון, היא נראית רגל מה זה פשוטה ומה זה תמימה. זאת רגל שפשוט עוזרת לי כשאני עושה מכפלות רגילות. כשאני עושה מכפלות רגילות ואני רוצה לשמור עליהן במרחק קבוע, היא פשוט עוזרת לי וזה כל כך כיף, היא כל כך כיפית. אני פשוט לא יכולה להסביר כמה היא כיפית. מה שבעצם זה עושה, בדומה לרגל הקודמת, זוכרת שהיה לנו רגל, סליחה, בדומה לרגל הקודמת שהיה לנו את הרגל ההיא שהיה לה מעצור באמצע, כאן הרגל היא במרחק סביר. זאת אומרת, יש לי פה בין כאן לכאן, יש לי 1/4 אינץ', שזה בערך משהו כמו 0.5 סנטימטר. ופה יש לי מין חתיכת מתכת, כשתוכל לראות את זה כאן בעצם יותר טוב, חתיכת מתכת שעוצרת את הבד והיא לא נותנת לו לעבור לצד השני. זה עובד טוב בעיקר עם בדים לא מאוד עבים, כן? ברגע שיש המון שכבות זה כבר קצת פחות עובד בגלל שיש פה מרחק שזה לא מגיע, הרגל לא מגיע ישירות לאזור, למשטח הזה איפה שתופרים, אבל כשעובדים עם בדים רגילים, כן? כל בד רגיל, כשזה לא הרבה מדי שכבות או כשזה לא יותר מדי עבה, אז זה פשוט נפלא, זה פשוט כיף. זה שומר על מרחק קבוע וזה נותן מראה כל כך מקצועי בסוף למה שתפרתי, שזה חבל על הזמן. זה הסוד. הרגל הזאת זה הסוד. גם עליה אגב יש שיעור שלם. ואולי תיתן לי להעביר, יופי. אוקיי. זאת רגל לסרט אלכסון, דווקא את הרגל הזאת אנחנו לא מדברים עליה בכלל בקורס. זאת רגל לסרט אלכסון, זאת רגל גם מאוד מאוד מגניבה, היא דורשת גם אימון. את יכולה לראות בעצם, למה זה נעלם לי? שנייה אחת, הפאנל של זה נעלם לי, מעולה. אוקיי, מה שאת יכולה לראות זה יש לי כאן את הדבר הזה. בדבר הזה אני מכניסה בעצם את הסרט אלכסון. סרט אלכסון זה סרט שגזרו אותו באלכסון לבד, בשביל לשמור על איזשהו, בשביל ליצור גמישות של בד כותנה, בד רגיל שהוא לא גמיש, בשביל ליצור גמישות, ואז קיפלו אותו בצורה מסוימת פנימה, ובעצם המטרה של זה זה לשמש לסיומות של כל מיני דברים. עכשיו, מה קורה? כשאנחנו משתמשים בסרט הזה, אנחנו שמים אותו פה, את הסרט, ופה אנחנו שמים את הבד. ואז זה מה זה כיף, פה אנחנו שמים את הבד, איפה שסימנתי בחץ, ושמים את הבד. ואז זה פשוט כיף, כי הרגל הזאת עושה את כל העבודה בשבילי, היא פשוט מכניסה את הסרט אלכסון, עוטפת את הבד, ואני לא צריכה לחשוב בכלל. זאת רגל מה זה כיפית, באמת. זאת רגל שאני הוספתי אישית למכונה שלי. האמת, לא יוצא לי להשתמש בה המון, כי אני לא אוהבת לשים הרבה סרט אלכסון, אבל כשאני צריכה לשים סרט אלכסון זה מה זה כיף. אז אם את שמה הרבה סרט אלכסון, מומלץ בחום הרגל הזאת או רגל אחרת, יש רגליים נוספות שהן עושות את אותו דבר. זאת רגל מכפלת בבדים עדינים, שאני הדגמתי אותה, יש אותה פתוחה, ההדגמה של ההדרכה שלה פתוחה עדיין. אפשר לראות איך אני מדגימה שמה בשיעור. המטרה של הרגל הזאת זה באמת לקחת את הבד ולעשות בשבילנו את העבודה של הקיפול ושל הגלגול. זה עושה לנו כפל כפול,
של הבד, וככה זה בעצם יוצר לנו מצב שבבדים עדינים הרבה פעמים מה שקורה זה שיש להם שתי בעיות. דבר ראשון, הם בורחים. דבר שני, הם נפרמים נורא בקלות, ולכן צריך לקפל אותם פעמיים ולעשות תפר דק בסוף. עכשיו, מה קורה? זה מאוד מאוד קשה לעשות להם מכפלת, ופה זה פשוט עושה את זה אוטומטית, זה פשוט מגלגל את זה אוטומטית. גם פה צריך לעשות תרגול, אבל ברגע שלומדים את זה, זה פשוט חוסך. מה זה? זאת רגל שאני מאוד מאוד ממליצה כן לקנות אותה, היא רגל מגניבה נורא, היא רגל שעוזרת נורא, זה הדרך שזה עובר, וזה פשוט מתגלגל ככה הבד, ובעצם מה שזה יוצר, זה יוצר מצב שיש לנו מכפלת כפולה, זאת אומרת שהבד מקופל פעמיים, וזה פשוט הופך את זה ליותר, זה יותר יעיל, באמת מומלץ בחום. זאת רגל שכן הייתי משלימה אותה, היא לא רגל מאוד יקרה, זאת רגל ששווה להשלים אותה למכונה, ואגב, שווה לבדוק, גם מכונות מאוד מאוד ישנות יכולות להשתמש ברגל הזאת, כי היא לא דורשת הרבה, כל מה שהיא דורשת זה רק את ההרכבה, ואת השאר המכונה עושה. את השאר המחט עושה בתפר ישר, לא צריך פה שום תפר מיוחד, תפר ישר, אין פה שום דבר מיוחד. אפשר גם זיגזג לעשות על זה, אבל בעיקרון חוץ מתפר ישר לא צריך לעשות פה כלום, וזה יכול להתאים גם למכונות מאוד מאוד ישנות. זאת רגל לשלוש חוטים, רגל חמודה, היא לא קריטית, היא באמת לא קריטית, היא לא משהו מיוחד, מה שבעצם קורה פה זה שיש לה שלוש קעים פה מאחורנית, פה משחילים את החוטים, מביאים אותם פה קדימה, ובעצם אפשר לעשות דוגמאות על החוטים, אוקיי? על החוטים מקדימה, זה בעצם נועד ליצור כל מיני דברים מעניינים בבגד עצמו, או בתיק, או במה שתופרים, ושרוצים להוסיף לו דוגמה מעניינת, אז זה התפקיד של הרגל הזאת. היא לא רגל מאוד נצרכת, היא רגל היא לא רגל שהייתי רצה לקנות אותה, יש רגליים יותר קריטיות ממנה. זאת רגל טפלון, זאת לדוגמה רגל שהייתי משקיעה, לי אישית יש אותה. הרגל הזאת זאת רגל שבעצם עוזרת לעבודה עם כל מיני בדים שהם בעצם בתכלס לא בדים, שהם בדים שהם חליקים, כלומר זה כמו דמוי אור או אור ממש, או איך קוראים לזה, שעוונית, כל הדברים האלה שהם לא בדים ממש ויש להם נטייה להחליק, זה הרגל בשבילם. זאת רגל שהייתי משלימה אותה, היא לא רגל יקרה, גם היא לא בסביבות 40 שקל, באמת רגל ששווה להשקיע בה. זאת רגל קיבוץ, רגל נורא חמודה, לא תמיד זה עובד, אני חייבת להגיד שזה לא תמיד עובד, הרבה ניסיונות עברו עליי עד שהצלחתי לעבוד עם הרגל הזאת, אבל מה שכן, כשהצלחתי לעבוד עם זה, וזה היה ממש כיף, כי עשיתי לבת שלי סמלת קיבוצים, סמלה כזאת עם קומות קיבוצים כזאת, וזה היה ממש כיף, כי זה פשוט הלך חלק והרבה יותר מהר מאשר להתחיל לתפור את החוט, למשוך אותו, להתאים את זה לבד, כל הדברים האלה, זה עושה את זה בשבילי הרבה יותר מהר. זאת רגל שבעצם עושה, היא רגל קיבוץ כפול, זאת אומרת שבחלק התחתון פה, רגע, עברנו, אני יודעת שיש שאלות, אני אענה להם בסוף, פה, בחלק הזה, מניחים את הבד שרוצים לקבץ, וכאן בחלק האמצעי מניחים את הבד שלא רוצים שיתכווץ, ואז בעצם, זה פשוט רגל מגניבה, ואז בעצם היא תופרת כאן למעלה, היא מעבירה את הבד ישר, וכאן למטה היא מקבצת את הבד תוך כדי, פשוט מגניב, אפשר לתפור עם זה ממש חציות קיבוץ כאלה, מתנפחות, מתנופפות ממש מהר, וגם דברים אחרים שרוצים לקבץ אותם, זה רגל ששווה להשקיע בה, היא קצת יותר יקרה מהרגליים האחרות, אבל היא רגל שכן, היא רגל שהייתי משקיעה בה. זאת אומרת, בינתיים מכל הרגליים שהיו לנו כאן, אני חושבת שרגל קיבוץ היא רגל קריטית, רגל טפלון, רגל מכפלת אוטומטית כזאת, לבדים עדינים, זאת רגל ששווה להשקיע בה. רגל הולכת, זאת רגל ששווה להשקיע בה, ורגל תפירה חופשית, זאת רגל ששווה להשקיע בה, אבל כאילו גם לא חייבים את הכל בבת אחת, אפשר לאט לאט, ממש לא צריך בבת אחת. אוקיי, זאת הרגל האחרונה, אני חושבת שיש לנו כאן, זאת רגל לסרט פספול. רגל לסרט פספול היא רגל, בעצם, סרט פספול, מה שאמרתי קודם, זאת רגל שבעצם יש לה, סרט פספול זה סרט
של סרט בד שבעצם בפנים מוחבא חבל, ובעצם זה יוצר מין עובי כזה. עכשיו, אפשר להשתמש ברגל רוחסן ולתפור סרט פספול, אבל אם יש את הרגל הזאת, זה פשוט חלום. יש לי את הרגל הזאת, זה פשוט אחלה, זה עושה את זה הרבה יותר מדויק, זה עושה את זה הרבה יותר טוב. אבל שוב, אם את לא תופרת הרבה דברים עם פספול, אז ממש לא צריך להתאמץ ולקנות את הרגל הזאת. זאת רגל שרק אם את באמת אוהבת פספול כמו שאני אוהבת, אז באמת שווה להשקיע. אבל אם את לא בקטעים של סרט פספול, אז חכי בסבלנות, לא קריטי. יש רגליים יותר חשובות ממנה. אוקיי, תפרים מיוחדים. זה התחים המיוחדים. אז בעצם מה שדיברנו עליהם, יש לנו את התחים שהם מיוחדים של תפר נסתר, כמו פה 14 ו-15 שהם קצת כאילו חתוכים. 17 עד 24 זה לולאות לרוחסן, לולאות לרוחסן מיוחד. 34 לדוגמה, ונגיד גם 74 ו-75, כל אלה שהם חצי עיגול, זה בעצם תחים שאפשר ליצור איתם סוף מעניין למפה לדוגמה, או לבד שהוא כותנה, שזה לא עובד טוב לא בכותנה. זה תחים שפשוט יוצרים איזה מין סיבוב כזה מאוד מאוד יפה בשביל סיומת, ואז פשוט גוזרים את זה מאוד צמוד לתפר, זה נורא יפה יוצא. לדוגמה, אוקיי, 53 לדוגמה, זה בעצם תח שעולה חוזר, עולה חוזר, סליחה, עולה חוזר, עולה חוזר. זה תח, וגם כאן זה כאילו בעצם כל מיני וריאציות של אותו סוג של תח. זה תחים מחזקים, זה תחים ששווה מאוד להשתמש בהם כשרוצים להדגיש תפרים, או כשרוצים לחזק תחים. יש מקומות שאת יודעת בוודאות, נגיד בתיקים, לפעמים יש מקומות שאת יודעת, נגיד את החלק שמחבר את הרצועה, אם אנחנו עושים רצועה חיצונית, שם זה מקום מאוד מאוד מועד לפורענות שיכול לצאת בקלות. אז אלה הסוגי התחים, כל אלה פה מ-53 עד 58, אלה סוגי התחים שהייתי משתמשת בהם, שהם תחים באמת שהולכים הלוך חזור או הלוך חזור תוך כדי התפירה, ובעצם חוסכים לך תפירה כפולה. כאן ב-69 עד 72 אלה תחים שבעצם נורא חמודים כשעושים אפליקציות, ליצור מסביב כזה דוגמה של כמו תח שיניים כזה. אז זה באמת התחים האלה. יש עוד הרבה תחים, את יכולה לראות כאן, אני הבאתי את זה בתור דוגמה לתחים שהם, יש לחלק מהם פונקציונים, יש להם איזשהם פונקציות מסוימות שאפשר לעשות איתם, אבל בגדול את יכולה לראות שהם גם תחים סתם דקורטיביים שאפשר להוסיף אותם. בפועל ועם יד על הלב, אני משתמשת בעיקר בתח ישר ובזיגזג. באמת, זה מה שהכי חשוב במכונת תפירה. אבל, בגלל שמכונות תפירה היום, הם לא יבואו רק עם תחים של תח ישר ותח זיגזג, ואת רוצה את הפונקציות האחרות שהמכונת תפירה מאפשרת. נגיד את האופציה של ההשחלה האוטומטית, ואת זה שהמחט עולה למעלה, וכל מיני דברים כאלה. זה דברים שהם באים ביחד עם התפרים המיוחדים, עם התחים המיוחדים. אז כאילו, אז יאללה, יש 300 תחים, זה לא ממש משנה בפועל, כאילו, כן? זה לא ממש משנה בפועל, אבל זה נורא נחמד שיש אותם. ואני רוצה לדבר על קורס נפלאות המכונה. אנחנו דיברנו הרבה על כל מיני שיעורים שיש מקורס נפלאות המכונה, איך בעצם משתמשים בכל הרגליים האלה. אני רוצה לדבר על זה ולהסביר מה זה בעצם. הקורס הזה הוא נועד להיכרות עם מכונת התפירה. בעצם מה שעשינו בוובינר הזה ומה שנתתי לך בשבוע האחרון, זה באמת רק טעימות קטנטנות, באמת קטנטנות ממה שהמכונה שלך באמת יכולה לעשות. ואני חושבת שהקורס הזה בעצם מיועד לכל מי שיש לה מכונת תפירה, או שמתוכננת לקנות אחת, ואני תכף אדבר למה אני חושבת שזה חשוב להתחיל את הקורס הזה לפני שקונים מכונת תפירה. מה שקורה זה שיש הרבה בכל מיני קורסים שעושים ללימוד תפירה, בתכלס לא לומדים להשתמש במכונת תפירה. מה שעושים שם זה ללמוד איך לגזור, איך להכין גזרה, איך לתפור את זה בתחים הרגילים. לא לומדים איך להוציא מהמכונת תפירה יותר, את כל הדברים המגניבים. אז זה מה שיש לנו בקורס. יש לנו בקורס ככה, יש 20 שיעורים. השיעורים נפתחים כל כמה ימים.
השיעור הראשון הוא היכרות עם המכונה, הוא נפתח ממש איך שנכנסים לקורס. היכרות עם המכונה, עם כל החלקים שלה, מה יש שם, איך מנקים אותה, ממש, זה שיעור מאוד מאוד חשוב. השיעור השני והשלישי והרביעי באים ברצף של יום אחרי יום, השחלה עליונה, השחלה תחתונה ומחטים. אני מדברת על מחטים, איך מתאימים מחטים למכונה, לבד והכל, וגם יש מאמר שלם שמתלווה לזה, וכמו שאמרתי, אז באמת שמה אני מסבירה בעריכות רבה על המחטים. עכשיו לגבי ההשחלה העליונה וההשחלה התחתונה, אז ככה, אני מדגימה את זה באמת על המכונת תפירה שלי, שזה השחלה העליונה נסתרת, והשחלה תחתונה שהיא עם סליל שטוח, תחתון. יש מכונה נוספת, המכונה שלא עובדת, שאני מדגימה גם שם איך משחילים, גם איך ממלאים אגב את החוט התחתון, איך משחילים מלמעלה, שזה הכל חשוף, וגם איך משחילים לחלק התחתון, כשהסליל התחתון הוא בעצם נמצא בתוך בית צליל. כל זה נמצא בשיעורים 2 ו-3. עכשיו, בנוסף לשתי ההדגמות האלה, אני אספתי מהרחבי הרשת ממש המון, אני חושבת משהו כמו 20 סרטונים שמדגימים על כל מיני סוגים של מכונות תפירה. אחרי שקיבלת את ההסבר ממני בעברית, את יכולה להיכנס ולראות שמה, לחפש את המכונה שלך, ויכול להיות שאת לא תמצאי בדיוק את הדגם שלך, אבל תמצאי, סביר להניח שתמצאי שם את המכונות תפירה שלך, כי יש שם זינגר, ברנינה, בראדר, ויש שם נראה לי עוד כמה, יש שינומה כמובן, ויש עוד כמה מכונות תפירה שהן לא הכי ידועות ולא הכי מוכרות. חלק מההוראות שם הן בספרדית, בגרמנית, באנגלית, כל מיני שפות, אבל בעיקרון אני רציתי להראות את התהליך איך משחילים, וזה לא כל כך משנה באיזה שפה הם מדברים, כי את ההסבר את מקבלת ממני. ואת יכולה פשוט לחפש שם את המכונת תפירה שלך, וזה באמת עוזר מאוד. עכשיו, ברגע שעברנו את השלב הזה של ההשחלה העליונה וההשחלה התחתונה, אנחנו מתחילים לדבר על רגליים, איך תופרים, איך בכלל מתחילים לשלוט במכונת תפירה, בתפר ישר והכל. זה שיעור חמישי. שיעור שישי אנחנו מדברים על מחט כפולה, למה צריך אותה, איך קונים אותה וכו'. מחט כפולה אגב זה משהו שפשוט אפשר לקנות אותה בכל חנות של סדקית, ממש זה לא איזה משהו מיוחד. בשיעור שמיני אנחנו מדברים על רגל זיגזג ועל בכלל תפירת זיגזג ומה אפשר לעשות איתם. שיעור שמיני אנחנו מדברים על אפליקציה בסיסית. שיעור תשיעי על אוברלוק, מה שדיברנו על שני הרגליים האלה, אני מדגימה את שתי הרגליים האלה וגם אני מסבירה איך בעצם משתמשים בזה ואיך בעצם עובדים בזה ולמה זה מתאים. שיעור עשירי אנחנו מדברים על לולאת כפתור עם רגל, בלי רגל, יש לנו את הלולאת כפתור כאן למטה, את יכולה לראות, באמת בלולאת כפתור יש פה את החלק האוטומטי, אבל אני מדגימה גם איך עושים את זה בלי הרגל, כן? כך שאם יש לך מכונת תפירה שאין לך את האופציה הזאת, את לא צריכה לדאוג, יש לך את האופציה הזאת באמת עם הרגל הזה, אוקיי? את באמת לא צריכה לדאוג. כי אני מדגימה איך אפשר לעשות את זה גם בלי רגל. רגל לתפירת כפתור, כמו שדיברנו על זה, אני מסבירה בדיוק איך משתמשים ברגל הזאת, זה מאוד מאוד חשוב, כי אם לא יודעים, אז אפשר לשבור מחטים. שיעור 12 אנחנו מדברים על מכפלת נסתרת, איך אנחנו בדיוק משתמשים בזה, יש איזו טכניקה של קיפול הבד כדי להכין את המכפלת הנסתרת, כך שבאמת לא יראו בצד השני את התפר. תפירת פסים דקים, איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו מחשבים את המרחק, טופ סטיץ' גם עם הרגל הדקה וגם עם הרגל רבע אינץ'. רגל רבע אינץ' אנחנו מקדישים לזה שיעור שלם, ואנחנו מסבירים שם בדיוק מה עושים עם הרגל הזאת ולמה זה טוב. שיעור 16, מכפלת בבדים עדינים, זה השיעור שאגב נפתח לך. שיעור 17 זה רוחסן רגיל שהוא לא נפתח לך כולו, ראית רק חלק קטן ממנו. שיעור 18 רוחסן נסתר או אמריקאי, אני הפרדתי את שתי הרוחסנים בגלל שזה שני טכניקות שונות להכנסת רוחסן, אז היה חשוב לי שזה באמת יהיה נפרד. שיעור 19 זה על רגל הולכת ושיעור 20 זה על רגל תפירה חופשית, וזה לא הכל, אנחנו גם עושים פרויקטים, יש לנו 3 פרויקטים במהלך כל הקורס, 3 הפרויקטים האלה הם אחת לחודש, את מקבלת אותם, והם הדבר שאת צריכה להגיש לי בסופו של דבר, כדי שאני אדע שאת עשית את הקורס ואת הבנת מה קורה. הפרויקט הראשון הוא פרויקט יחסית פשוט, יש לנו פה עניין האפליקציה, תפר עליון של טופ סטיץ' וכמובן תפר ישר, ואת זה אנחנו עושים עם כרית. פה יש לנו את הפרויקט השני, הוא ראנר, הוא גם פרויקט יחסית מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד חמוד,
ובאמת שווה לעשות אותו, כי זה קישוט מדהים. יש שם אופציה, אני פשוט מסבירה שם איך להתאים את הבדים, ואיך להגדיל את זה אם רוצים, איך מודדים את השולחן והכל. בכל מקרה, החלק השלישי של הפרויקט הזה יצא מחר בבוקר, את תוכלי לראות את זה. והפרויקט השלישי זה תיק צד, כשאנחנו בעצם בתיק הזה משלבים המון סוגים של דברים שלמדנו תוך כדי הקורס. יש לנו פה רוחסן, פה יש לנו הכנסת רוחסן בתא הפנימי, ויש לנו פה תפירת כפתור במכונת תפירה, יש לנו פה גם ברצועה, יש לנו שם שימוש ברגל לתפירה חופשית, שם זה אופציה שהיא קיימת והיא לא חובה, זאת אומרת אם אין לך רגל לתפירה חופשית, את לא חייבת לעשות את החלק הזה. אבל באמת יש גם כמה אופציות שאת יכולה להגיד, אוקיי, אין לי את זה, אז אני מוותרת עליהם, כי אין לך את הרגל המתאימה. ויש דברים שאני אומרת, אוקיי, אין לך את הרגל, אבל אפשר לעשות את זה בכל מקרה. אלה שלושת הפרויקטים שצריך להגיש, פעם בחודש את מקבלת את זה. עכשיו, הקורס עצמו נשאר לך פתוח לשנה, זאת אומרת, מהרגע שאת נרשמת, מהיום הראשון שאת נרשמת, יש לך שנה, בשלושה חודשים הראשונים זה נפתח לך כל פעם לאט לאט, ואז אחר כך יש לך זמן לעשות את כל הפרויקטים, כך שגם אם את בלחץ עכשיו, תחילת שנה והכל, את יכולה להתחיל את הקורס, לראות את השיעורים, ולהתחיל לעשות את זה רק בהמשך יותר. אוקיי, כמובן, איך אפשר בלי בונוסים? אז יש לנו, הבונוסים הם ככה, יש לנו ערכת הדיסקים המסכמים את הקורס, זה שני דיסקים שמלאים, שבעצם כל השיעורים של הקורס נמצאים שם מלבד הפרויקטים שדיברנו עליהם לפני רגע, ואז בעצם המטרה שלי היא כזאת, אני רוצה שאת תעשי בעצם את הפרויקט, אני רוצה שתעשי את הקורס, אני רוצה שתעשי את הקורס, ושגם תדעי לתפור בסוף, ושאני ידע שאת יודעת לתפור. אז מה קורה? זה ככה, את צריכה להגיש לי בעצם את שלושת הפרויקטים האלה בתמונות למייל שלי. פשוט. וכדי לעודד אותך לעשות את זה, אני בעצם נותן לך מתנה את שני הדברים האלה. נותן לך את שני הדיסקים, כך שבעצם גם אחרי השנה הזאת תוכלי להמשיך ולראות, אם נגיד את לא זוכרת איזה רגל עושה מה, או כל מיני דברים כאלה, את בעצם יכולה לדפדף בתוך הדיסקים האלה, יש לנו תפריט מאוד מסודר, את יכולה לדפדף בין הדיסקים, בתוך הדיסק, ולראות איזה שיעור, את השיעור שאת רוצה ולגבי הרגל שאת רוצה, כך שתוכלי לחזור לזה גם בהמשך. נגיד לא קנית עכשיו את כל הרגליים, את רוצה לקנות את הרגליים להשלים אותם בהמשך, את יכולה לעשות את זה גם בהמשך. דיסק, בונוס נוסף, זה דיסק להכנת תיק טלאים, זה דיסק של סדנה שלא פורסמה בשום מקום אחר, אין שום מקום אחר שאפשר לקבל את זה, רק ביחד עם הדיסק הזה, ואת שני הדברים האלה את מקבלת, כאשר את מגישה לי את התמונות, את מקבלת את זה בדואר. זה בונוס אחד, הוא שווה 195 שקלים. זה השווי של הערכת דיסקים הזאת, והדיסק בונוס הוא עוד 75 שקלים. כך שבעצם רק זה כבר מכסה את עלות הקורס בתכלס. בונוסים נוספים, יש לנו וובינרים, אני הכנסתי כמה וובינרים שהיו נראים לי קשורים. סודות מתח הראשון, שזה בעצם וובינר שמדבר על כל התחים שיש במכונת התפירה, מה עושים איתם ואיך עושים את זה. זה וובינר שהעברתי לפני בערך משהו כמו חודשיים. מקבלת את הוובינר הזה, מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד כדאי לשמוע אותו, את יכולה לשמוע אותו כבר מהרגע הראשון שאת מקבלת את הסיסמה ואת השם משתמש. וובינר של איך לבחור מכונת תפירה, מה שאמרתי שזה מאוד מאוד חשוב, זה וובינר שלם רק על איך לבחור מכונת תפירה, גם לפי תקציב יש שם המלצות על מכונות תפירה שונות, ויש עוד שני וובינרים של מה צריך בחדר התפירה, שזה בעצם דברים שיותר קשורים לסדקית, שהיה נראה לי שמאוד מאוד חשוב לדעת, סתם כידע כללי, כשהולכים לתפור, ולא רק על מכונת התפירה, אז יש חלק הראשון הוא כלי חיתוך ואביזרים בסיסיים, על הגלגלת אני מדברת שם, על מספריים, על קרוצץ, על פורם, כל הדברים האלה. והוובינר השני זה על כל מיני חומרים נדבקים, מקשיחים, מילואים, כל הדברים האלה, יש שם גם על הפריזר פייפר, דיברתי בוובינר הזה, וזה שני הוובינרים הנוספים שאת מקבלת, כבר כשאת נכנסת לקורס. ויש לי אחריות מלאה, זאת תעודת האחריות שלי, בגלל שאני בטוחה שקורס נפלאות המכונה אחד הוא הקורס המושלם עבורך, שייתן לך את הביטחון להתחיל לתפור, ושייתן לך את האומץ להתחיל לנסות לתפור דברים שלא חשבת שתעשי. אני מוכנה לתת לך 14 יום מלאים, שבהם תוכלו לקבל את התכנים של הקורס, לצפות בהם ולהתנסות בהם, ואם אחרי 14 יום תרגיש שקורס נפלאות המכונה אחד אינו הדבר הטוב עבורך, פני אלינו ונשיב לך את כספי חזרה ללא שאלות בצורה בה שילמת.
וכפי ששמת לב, אין לך מה להפסיד בעצם, את יכולה להתחיל לראות את הקורס, ואחר כך להחליט בכלל אם את רוצה את הקורס הזה או לא. עכשיו, מה אני עוד רציתי להגיד לך על זה? זו תעודת אחריות שאני מבטיחה לך שזה מה שקורה, כי היו לי מקרים שבהם מי שהתחיל את הקורס ואמרה, זה לא מה שחשבתי, והחזרתי את הכסף, וזה בסדר גמור, כי לפעמים קורה שלא, את חושבת שזה משהו אחד, וזה לא מתאים, וזה בסדר גמור. האמת שברוב המקרים פשוט מה שקרה זה שקנו את הדיסק במקום להישאר בכל הקורס, אבל זה מה שקרה. אבל באמת אני מחזירה אם יש בעיה. ואני רוצה לענות על כמה שאלות נפוצות שהגיעו אליי במייל, בטלפון, הרבה פעמים מתקשרים אליי כל מיני נשים ושואלות אותי שאלות, אז אני רוצה לענות על כל השאלות האלה עכשיו. אז השאלה הראשונה זה איך אפשר ללמוד מרחוק. אז העניין הוא כזה, אני מלמדת בווידאו, זאת אומרת שאת יכולה, את רואה בעצם ממש מקרוב את הידיים שלי, את תמיד יכולה לחזור לתחילת הסרט, את יכולה לשאול אותי את יכולה לראות את הסרט 1000 פעמים עד שאת מבינה, וגם את יכולה כמובן לשאול אותי שאלות שם בדף הסרט, כן? זה לא שאני נעלמת, אבל בסופו של דבר, זה תמיד שמה. ובאמת העניין הוא כזה, כשאת לומדת בקורס, בסדנה, לא משנה, באיזשהו מקום שאת הולכת אליו, הרבה פעמים את נמצאת שם, את חוזרת הביתה, באותו יום את כבר לא זוכרת מה אמרו לך. פה את תמיד יכולה לחזור לזה, זה הדבר הכי מעולה. עכשיו השאלה היא באמת למה הקורס הוא פתוח רק לשנה ולא יותר, אז ככה. יש בקורס, המטרה שלי בקורס היא שתתחילי ללמוד לתפור, ואני לא רוצה שתמרחי את זה יותר משנה. אני יודעת שיש נשים שעושות את הקורס מיד 3 חודשים, גומרות הכל, מקבלות את הדיסק בונוס, הכל וזהו. אבל מה שקורה זה שיש כאלה שזה לא מתאים להם. זה גם, למרות שהקורס באמת בנוי ככה שהוא מתאים לנשים שאין להם המון זמן, שהשיעורים הם באמת קצרים ולא עמוסים. אני רוצה לתת לך את האפשרות גם לחזור לחומרים שהיו שם, כי יש דברים שנמצאים בקורס ולא נמצאים בדיסק, כמו הוובינרים שהם בונוס, כמו כל הפרויקטים שהם לא נמצאים בתוך הדיסק, ואני רוצה לאפשר לך באמת לחזור אליהם כל הזמן שאת רוצה, אז יש לך באמת שנה לחזור אליהם, ונראה לי שנה זה די ביותר בשביל זה, אבל הדבר הבאמת החשוב מבחינתי זה שתעשי את 3 הפרויקטים, ולא תגיעי למצב שבסוף השנה לא עשית אותם. וזה המטרה שלי, זה לא שעוד 5 שנים תזכי, וואלה נכון, יש לי איזה קורס שעשיתי וחבל וזה ופה ושם. אני רוצה שתעשי, אני רוצה שלא יהיה מרוח. מצד שני, באמת אני יודעת, אנחנו נשים עסוקות, אין לנו זמן, מאוד מאוד חשוב לי שיהיה לך את האפשרות באמת לחזור לכל הדברים. אני רוצה שתהיה לך את ההזדמנות לחזור להם. עכשיו, אלה איך מקבלים את הדיסק בונוס, אני מסכם, אני כבר דיברתי, באמת ברגע שמגישים לי תמונות של 3 הפרויקטים, אני שולחת את הדיסק הבונוס לבית. עוד שאלות שקיבלתי. אז איך אפשר ללמוד על מכונת תפירה שהיא שונה במכונה שיש לי בבית? גם על זה עניתי, אמרתי, יש מכונת תפירה, אני מדגימה על 2 מכונות תפירה, את ההשחלה, שזה בעצם הדבר הבסיסי הקריטי, איך מטפלים בכל אחת מהמכונות, אבל אני גם הוספתי עוד סרטים שבהם מבחינת הפנטומימה את יכולה לראות איך הם עשו את זה, גם אם את לא מבינה רוסית את יכולה לראות שם איך הם עשו את זה שם, ובאמת לראות איך זה מתאים למכונה שלך. במה הקורס הזה שונה מקורסים אחרים? או זו שאלה שאני מאוד אוהבת. ככה, קורסים אחרים, קורסים שאת הולכת לקורס תדמיתנות או קורס תפירה או אפילו סתם אצל מורה פרטית, מה שקורה זה הרבה פעמים אין שום התייחסות למכונת תפירה. אני יודעת כי אני עשיתי קורס כזה. אין התייחסות למכונת תפירה. את יכולה לקבל שיעור בנפרד על המכונת תפירה וזה, אבל אין התייחסות למכונת תפירה, ופה יש התייחסות באמת למכונת תפירה, מה היא יכולה לעשות, מה את יכולה להפיק ממנה. דברים שלא מלמדים אותם בשום קורס אחר. וזה קורס שהאמת היא שזה נורא מעניין, כי הייתה איזה מורה לתפירה שפנתה אליי, שהיא רוצה לשלב את הקורס שלי עם הקורס שהיא עושה, בגלל שהיא לא מלמדת את זה. והיא רוצה נורא שהתלמידות שלה כן יהיה להם את הידע הזה של איך להשתמש במכונת תפירה. אז באמת הקורס הזה הוא לא דומה לשום קורס אחר שקיים בכלל, כי באמת אף אחד לא מתייחס לזה, וגם הקטע הוא שהקורס הזה כל כך מתאים לנשים שאין להם הרבה זמן,
בגלל שכל שיעור נפתח באמת, כל שבוע נפתחים 2 שיעורים, יש זמן להקל כל דבר, ויש זמן לתרגל את הדברים. עכשיו השאלה, מה קורה אם עדיין לא קניתי מכונת תפירה? אם לא קנית עדיין מכונת תפירה, זה בדיוק הקורס בשבילך, בגלל שאת תוכלי לראות בקורס איך את רוצה את המכונת תפירה שלך. מה חשוב לך במכונת תפירה? ברגע שאת תראי את המכונת תפירה, את ההדגמות שלי, את תדעים יותר טוב איך את רוצה לקבל את המכונת תפירה שלך, ומה חשוב לך במכונת תפירה. ולכן אני מאוד מאוד ממליצה, אם אין לך מכונת תפירה ואת מתכננת לקנות בקרוב אחת, מאוד מאוד ממליצה להתחיל את הקורס, אני גם אוכל לייעץ לך תוך כדי הקורס איזה מכונת תפירה, תוכלי להתייעץ איתי, ובאמת אני מאוד מאוד ממליצה, אם אין לך מכונת תפירה, לקחת את הקורס ולהתחיל לראות את הדברים, זה ייתן לך באמת גם ביטחון איזה מכונה את רוצה, וגם את תהיי יותר מודעת לדברים כשאת הולכת לקנות אותה, זה באמת באמת חשוב.